שלום לכולם. בבקשה תיסע בדחיפות לצדיק החוזה מלובלין, תבקש בשביל היולדת. יולדת פה נמצאת בסכנת חיים, היא מקשה ללד. כך אמרו בני המשפחה לשליח, נתנו לו כמה רובלים, והוא נסע, הוא הלך רגלי מעיירה שהייתה סמוכה ללובלין, לצדיק המפורסם החוזה מלובלין. חוזה מלובלין היה ידוע במעשה המופתים שלו, קראו לו רבי יעקב יצחק הלוי הורוויץ. הוא נולד ב-1745, הסתלק ב-1815, היה אחד מענקי הרוח של החסידות, היו לו אלפי תלמידים, ותמיד הוא התפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה לקיים מצוות הכנסת אורחים, כי לא היו, הוא לא זכה בפועל לשרת אורחים. והנה באמצע הלילה, לילה גשום, חשוך, דופקים על הדלת. החוזה מלובלין פותח את הדלת, רואה את השליח, כולו רועד מקור, מיד הוא הביא לו שתייה חמה, הדליק את התנור, והשליח הזה אומר לו, אני רעב, אולי אם יש משהו לאכול. החוזה מלובלין העמיד איזה דייסה והביא לו אוכל. אחר כך הוא שאל אותו, מה קרה, למה באת? אז הוא אומר, אני באתי לבקר בשביל יולדת שנמצאת סכנת חיים. עכשיו לילה חושך, ראיתי כל בתי העיר בחשיכה. רק מהבית של כבודו ראיתי אור, ולכן נכנסתי. כמובן השליח לא ידע מי זה. הוא אומר לו, אתה צודק, זה עכשיו שעה מאוחרת, בוא תשכב לנוח, מחר בבוקר תלך לחוזה מלובלין. ודרך אגב הוא שאל אותו, מה שם האישה ושם אמא שלה? הוא הראה לו את הפתק, את השם שלה, שם אמא שלה. חוזה מלובלין נתן לו את המיטה שלו, הציע לו את המיטה, והשליח נרדם וישן, שינה טובה כמעט עד הצהריים. בצהריים הוא התעורר, הוא אומר, פיקוח נפש, צריך מיד לרוץ ליולדת. אז חוזה מלובלין אמר לו, אל תדע, כבר שלחתי מישהו מבני ביתי לחוזה מלובלין, עם השם של האישה והשם של אמא שלה, ואתה יכול כבר לחזור, לא לפני שתלך להתפלל ולאכול, אתה יכול לחזור כי האישה ברוך השם ילדה בשעה טובה, בבריאות, ילדה בן במזל טוב, הכל בסדר, חוזה מלובלין ברך אותה, הכל בסדר. וכמובן השליח אכל והודה לו וחזר הביתה שהוא מילא את שליחותו במרכאות. אבל החוזה מלובלין הרים ידיים ואמר, תודה רבה ריבונו של עולם, שגם אני זכיתי לקיים מצוות הכנסת אורחים בגופי. איפה יש לי כזאת הזדמנות לקיים בגופי הכנסת אורחים כזאת? תודה רבה אלוקים.